בסדר, בפרקים הקודמים שעסקו במשה בט"ז וי"ז, אז ראינו שמשה הולך ומופיע, וכאן בפרק י"ח, אז משה הוא כבר גדל. הגדילה הזאת מופיעה פעמיים בפסוקים, וגם במהר"ל היא מופיעה בתוך פרק י"ח פעמיים. בפעם הראשונה זה בתחילת הפרק, ויגדל הילד ותביאו אל בת פרעה. אם תדפדפו תראו שלקראת סוף הפרק, עמוד בערך לפני הסוף, כתוב עוד פעם ויגדל משה יצא לאחיו. זאת אומרת, בחומש כתוב פעמיים לגדול, בסדר? לגדול הראשון ויגדל הילד ותביאו אל בת פרעה, זה כשמרים לוקחת אותו עם אמו המניקה אותו ומביאה אותו בת פרעה. ויגדל השני, זה כנראה גדילה הרבה יותר גדולה, בסדר, כבר נער בוגר לפחות, הוא יוצא אל אחיו, וכבר תראו בפעם השנייה, שכתוב ויגדל משה, תכף נקרא לסדר, אבל ויגדל משה יצא אל אחיו בפעם השנייה כתוב, דרשו חז"ל במדרש, מהו ויגדל שתי פעמים, הראשון לקומה, השני לגדולה, בסדר? אז תכף נתחיל מההתחלה, אבל אני אזכור את זה רגע, הראשון לגדולה, השני לקומה, הראשון לקומה, השני לגדולה, זה יסביר לנו קצת את העניין הזה, אז בואו נקרא. ויגדל הילד ותביאו אל בת פרעה, דרשו במדרש, כ"ד חודש. בתמיהה כנראה צריך לקרוא את זה. כ"ד חודש ואת אמרת ויגדל הילד? כן? ילד בן שנתיים הוא לא גדול, אלא מלמד שהיה גדל שלא כדרך כל הארץ. פירוש. לגבי יצחק גם כתוב ויגדל הילד ויגמל, שם כתוב מפורש, גידול זה שהיה גדול עד שהיה ראוי להיגמל. כן? אצל יצחק כתוב ויגדל הילד ויגמל, אז אתה מבין שזה לא גדילה ממש גדול, אלא גדל ברמה כזאת שאפשר לגמול אותו מהנקה. הוא יכול כבר לאכול אוכל מוצק. אבל כאן כתוב ויגדל הילד, אז למה זה לגדול? על זה מפרש המדרש שלא כדרך כל הארץ. גידול הילד הזה, משה רבנו, שלא כמנהגו של עולם, והוא דבר נפלא על משה רבנו עליו השלום להורות מדרגת משה. כי בני אדם אשר נכללים בכלל אחד, כל אחד הוא חלק מן הכלל. לכך הגידול שלו כמו חלק שאינו בשלמותו. כי חלק במה שהוא חלק אינו בעצמו דבר שלם. אבל משה רבנו עליו השלום נבדל מכל הבריות, לכך לא היה הוא חלק מן הכלל, בשביל כך היה קומתו שלמה. אמרו רבותינו ז"ל, כי היה קומת משה רבנו עליו השלום 10 אמות, 10 אמות זה בערך 5 מטר. כדאיתא בגמרא בשבת ובחורות, כי מפני שלא היה משה רבנו עליו השלום אדם פרטי, כי פרטי רק נכלל תחת הכלל, אבל הוא לא היה נכלל עם הכלל, לכך לא היה קומתו פרטית, כי שאר בני אדם שהם פרטיים, לכך קומתם פרטית. מספר 10 הוא מספר כללי, בעניין זה שהיה קומתו 10 אמות אין כאן מקומו לבאר, אלא בעיין בספר באר הגולה, כאשר תראה שהוא מופלג יוצא מן השיעור, גם יש לך להבין זה מה שהתבאר למעלה, שהיו יודעים 60 בקרס אחד, אצלנו רק מהרמז שהוא אמר בסוף, מי שזוכר כשהוא דיבר על 60 בקרס אחד, הוא אמר טוב, זה לא יכול להיות, 60 בקרס אחד, איך יכול להיות, הרי אין בכלל מקום ברחם של אישה להכניס 60 תינוקות, הם יצאו בגודל של אצבע, אז הוא אמר, חידוש שאמרנו שצריך לקחת אותו לכל הבנת חז"ל, לפי דברי המהר"ל במדרשים ובאגדות, שכשחז"ל מחדשים חידוש כזה, לא חייב להיות שהכוונה כפשוטו שזה מה שקרה בפועל. כלומר, לא בהכרח שמי שאומר שהיו 60 בקרס אחד, הכוונה שבאמת נולדו 60 ילדים בכל הריון. אלא הכוונה, מבחינת ההופעה המרובה של כל צדדי המציאות, שאז הסברנו את זה בעזרת הקובייה ההונגרית ב-60 צדדים, אז אפשר היה שבכל עדה, כל הארץ תוצף בכל הצדדים האפשריים, כל הצבעים וכל הפינות, והלמעלה והלמטה והימין והכל. אבל מצד האמת בפועל, אנחנו עדיין בעולם הזה, בעולם הזה יש לנו מוגבלויות, ולכן יכול להיות שבפועל לא נולדו 60 בקרס אחד, יכול להיות שנולדו פחות. והכוונה מצד הריבוי האפשרי, מה שהיום במציאות שלנו בכלל לא אפשרי. אותו דבר אני חושב אומר פה המהר"ל. משה רבנו לא בהכרח היה 10 אמות גובה קומתו. בסדר? איך ללמוד נכון מדרשי חז"ל. תכף הוא יסביר למה כן כתוב 10 אמות. קודם כל הרי נתחיל מהסוף. מה היה הגובה של משה רבנו? תשובה לא יודע. אני לא יודע, לא ידעתי עד עכשיו, וגם עכשיו אני לא יודע. לא השתנה כלום אחרי המדרש הזה. אולי הוא היה 1.60 מטר, אולי היה 1.80 מטר, אולי 2.10 מטר, אני לא יודע. לא יודע. אולי הוא היה 5 מטר, אולי. אלא חז"ל רצו לומר עניין עקרוני, בהתייחסם למושג הזה של 10 אמות לגבי גובהו של משה רבנו. אבל הם לא רצו ללמד אותנו פרטים טכניים. כי האמת היא שמה זה משנה מה הגובה של משה רבנו? זו שאלה שמעולם לא הפסיק אותי. מה הייתה גדולתו של משה רבנו בתורה? מה היה הערת מהמציאות שלו? מה היה המדרגה? זה כל זה שאלות מאוד מאוד טובות. אבל מה היה הגובה של משה רבנו? מה זה משנה מה הגובה של משה רבנו? אבל בכל זאת חז"ל אמרו שהגובה שלו היה 10 אמות. למה הטריד את מנוחתם? מה היה גובהו של משה רבנו? ואומר המהר"ל, רצו לומר עניין עקרוני, כשאתה ניגש למשה רבנו.
משה רבנו גדל לא בדרך כל הארץ. שום דבר אצל משה רבנו, וזה מקביל למה שהתחלנו בשיעור הקודם, שדברו כמה שבועות בערב חופשת חנוכה, אבל שום דבר אצל משה רבנו אמרנו לא מתאים ולא מקביל לענייני הטבע המוכרים לנו. עוד בפרק ו' אמרנו אברהם אבינו ומשה רבנו זה שתי תנועות הפקיות לחלוטין. אברהם אבינו הכל בדרך הטבע המוכרת לנו, הכל במאמץ עילאי, הכל שייך להבטחה ולא לנבואה, הכל זה אם תתאמץ יהיה, אם לא תתאמץ לא יהיה. משה רבנו הכל עובד. הוא נולד מן השמיים, עוד לפני שהוא נולד כבר יש נבואה, ביום שהוא נולד כל הצטגניני פרעה רואים את השינויים בכוכבים, כשהוא נולד כל הבית מתמלא אורה כמו ותרא אותו כי טוב וכמו וירא אלוהים את האור כי טוב, הכל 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 שייך לאיזה גנזה אלוהית מיוחדת, הוא נולד מהול, הוא נולד הגון לנבואה, כל הכללים. אמרנו, המהר"ל פעם קודמת פותח את הפרק ואומר, טוב, אהרון לא יכול לנבא על לידת משה כי הוא לא בן 3, יש כללים. בגיל 3 אפשר להתחיל לנבא, לפני גיל 3 אדם לא ראוי לנבואה. ואז נולד משה רבנו, רואים חז"ל בגמרא תחילת פרק י"ז, הוא נולד הגון לנבואה. זה נגד הכלל. נכון, בכוונה. משה לא עונה לשום קריטריון. לכן אומר המדרש, ויגדל הילד, הוא לא גדל, הוא רק גמר לינוק, בן 2, מה ויגדל? בא ללמד שהיה גדל שלא כדרך כל הארץ. איפה רמזו לנו את זה חז"ל? במדרש, בשתי הגמרות הללו שציטט המהר"ל, שקומת משה רבנו 10 אמות. אין דבר כזה. אף אחד הוא לא 10 אמות בגובה. זה לא גובה אנושי. יופי, אם זה לא גובה אנושי, אז הבנתם את המסר. האם זה באמת היה גובה של משה רבנו? זה בכלל לא משנה. המסר של חז"ל הוא מסר מהותי ולא מסר טכני. יכול להיות שמשה טכנית גדל כדרך כל הארץ, גבה סנטימטר בחודש, לא יודע כמה תנו גובע בערך, והגיע לגובה ממוצע של בן אדם, הכל בסדר. אבל זה רק כלפי חוץ, אבל בפנים כמובן אין פה שום שייכות בנשמה הגדולה הזאת לענייני הטבע. ולכן כל דרך גידולו היא לא שגרתית. המדרש הבא שהמהר"ל להתמודד איתו, העובדה שהוא גדל בבית פרעה, ושם המדרש תמה, בת פרעה מגדלת מי שעתידה להיפרע מאביה ומאומתה. כן, זה באמת מוזר נורא. איזה יופי, איזה מוזר זה משהו. לא הבנתי מה ההבדל בין לפני שהוא גדל, מה השתנה, כאילו, לפני זה הוא גם נולד כללי. כן, זה רק בא להראות שזה ממשיך. זאת אומרת, עד עכשיו חשבנו שהקדוש ברוך הוא הוריד את הנשמה מיוחדת לעולם. אבל עכשיו, אחרי שהיא ירדה לעולם בצורה מאוד מיוחדת, מלאת אור וכו', ועכשיו היא בסוף בעולם שלנו, והיא תשתלב פה בזרם התנועה הרגיל והשגרתי של המציאות. אומר המהר"ל פרק י"ד, לא, כל מה שהיה נכון בלידה, כל מה שהיה נכון בהיריון, עוד שזה היה בהיריון, כבר התחילו הנבואות וההצטגנינים, וכולם כבר הרגישו את ההתרחשויות התת-קרקעיות של המציאות, כל מה שהיה נכון אז, נכון גם אחר כך. גם כשמשה גדל, שום דבר בגידול שלו לא קשור למציאות, ולכן לא מוזר, זאת אומרת מאוד מוזר, אבל לא מוזר בכלל, שמשה רבנו גדל בבית פרעה. כי זה הכי מוזר שיכול להיות, זה הכי לא מוזר גם משה רבנו, איזה יופי, זאת אומרת, זה הכי מסתדר. מה, משה רבנו יגדל כמו ילד רגיל? או כמו שאמרנו פעם קודמת, שהמהר"ל לא עסק בזה, אבל תורה זה, מי שיש כל הדעת צריך להקשות על עצמו, ילד בן 3 חודשים נזרק ליאור, מתוך מחשבה ששם הוא ינצל, ממה הוא ינצל? מהתנינים, מהטביעה, מהמכת שמש תהיה לו? לא, זה נורא מוזר לקחת ילד בן 3 חודשים ולהגיד, אני לא יכול לשמור עליו, שים אותו ביאור. מעולה, אם זה מוזר, אז זה גדילתו של משה רבנו, ככה הוא גדל. בסדר? זאת אומרת, המהר"ל שרוצה להגיד למצוות של משה רבנו, הוא רוצה ללוות אותנו בדרך הגידול הלא שגרתית, והוא מצטט מדרש חז"ל, כן, מה שכתוב בתחילת הפרק זה לשון חז"ל, מלמד שהיה גדל שלא כדרך כל הארץ, זה לשון חז"ל, אותו דבר 10 אמות קומתו, זה לשון חז"ל, רק אדם בטעות עלול ללמוד גמרא, ולהגיד, יש פה מידע טכני, משה רבנו היה נורא נורא גבוה, אומר המהר"ל, נא ללמוד את חז"ל ברצינות, הם לא מעבירים מידע טכני מיותר וחסר כל ערך, יכול להיות שמשה היה גבוה גם, זאת אומרת, יכול להיות שהמיוחדות הפנימית גם מתבטאה בצורה החיצונית, יכול להיות. קרן אור פניו, הזוך הפנים המיוחד שלו גם נפגש כלפי חוץ, יכול להיות זה נכון. יכול להיות שבאמת משה היה 10 אמות קומות, אבל זה לא משנה אם זה היה באמת. המשנה הוא שמשה לא גדל כדרך כל הארץ. המציאות שלו, שהולכת ומופיעה מול עינינו, בצורת הנשמה הגדולה הזאת, היא לא מקבילה לשום דבר שאנחנו מכירים, והארץ עוד לא פגשה אדם כזה. אולי מה זה גדל? לא, אז המהר"ל אומר מפורש, שדווקא 10, הוא אומר בסוף העמודה הראשונה, לקראת סוף העמודה, 4 שורות מהסוף, הוא אומר, מספר י' הוא מספר כללי. כל אדם הוא חלק, אף אחד לא יכול לכלול את הכל.
אבל אתה תביא חלק ואני אביא חלק והוא יביא חלק, וביחד נייצר עם, ביחד נייצר משפחה, ביחד נייצר קהילה, כל אחד יביא את הכוחות שלו, למשה יש הכל, לא צריך אף אחד. כן, ככה היינו בפרקים קודמים, נבדל וכללי. שתי הערות מיוחדות ביחס למשה רבנו. המיוחדות שלו, והמיוחדות שלו היא מופיעה בצורה כזאת שלא חסר לו כלום. הכל שלם אצלו. ככה המהר"ל חוזר על זה פה, הוא אומר, החלק, באמצע העמודה, הוא אמר, החלק, במה שהוא חלק, הוא לא דבר שלם. אבל משה רבנו, להורות מדרגתו, שהוא לא רק חלק מן הכלל. בשביל כך היה קומתו שלמה. 10 אמות. בסדר? אז זה פתיחה לפרק. הפתיחה הזאת לפרק מבטאת את הגדילה הלכאורה חיצונית של משה רבנו. בסדר? כבר בגיל 2 הוא גדול, וואו, ואחרי זה הוא יהיה מאוד מאוד גדול וגבוה, אבל זה בא לבטא איזושהי עמדה פנימית מיוחדת שאצל משה רבנו, אין דרך גדולה כדרך כולה. מזה עובר המהר"ל למדרש השני, שהוא מבטא בעיקרון אותו דבר, דרכו המהר"ל ייקח אותו למקום אחר, אבל ותביאהו לבת פרעה, נתעוררו רבותינו ז"ל במדרש על הסיבה שנתגדל משה רבנו עליו שלום בית פרעה. היה אפשר שיבוא צלם משה רבנו שלום בידי אחד מן המצרים, למה דווקא צריך בית פרעה? מה גלגל ריבונו של עולם ככה? ועל זה אמרו במדרש, ותביאהו לבת פרעה. הייתה בת פרעה וכולי, וכולי זה קצת חסר. כתוב פה במדרש, הייתה בת פרעה מגדלת מי שעתיד להיפרע מאביה? זה וכולי הזה. בסדר? גם צריכים יש וכולי? סליחה זה כתוב. ברוך השם, זה יותר טוב. יותר טוב לפתור את זה, אני לא יודע אם זה המהר"ל. הייתה בת פרעה, איזה מוסר זה. ולא יכול היה הקדוש ברוך הוא לעשות את קצת אחרת, שמשה רבנו יגדל בבית של מצרים, בסדר, אז יש הרבה מצרים בעולם. הוא ממשיך המדרש ואומר, ואף מלך המשיח שעתיד להיפרע מאדום, הוא יושב עמהם במדינה שנאמר שם יראה עגל ושם ירבץ. עד כאן ציטוט המדרש. המסביר המהר"ל, הדבר הזה מופלא מאוד למבינים, כי ההיעדר דבק בנמצאים. ומצד ההיעדר שדבק בנמצאים, תחול צורה אחרת. נמצא, כי הצורה שתחול נמשך אחר הדבר שבו ההיעדר. שההיעדר אשר יש בנמצא עצמו מביא אל צורה אחרת. ורגע נסביר את הדבר הזה קודם כל בעיקרון, ואז נקרא את ההסברים לגבי משיח ומשה. מהר"ל חוזר בכמה מקומות על ההסברה הזאת בלשון כזאת או אחרת, שההיעדר קודם להוויה. מה הכוונה ההיעדר קודם להוויה? אנחנו בעולם הזה נמצאים במציאות שבה רק ההכרח דוחף אותה. זאת אומרת, קשה לנו מאוד מאוד להתקדם לבד בלי הכרחים. כך העולם הזה בנוי, כיוון שאנחנו אנושיים. וכשיש הכרח, אנחנו פתאום נבעטים קדימה. למשל, אדם אוכל לא בריא. וכתוצאה מזה שהוא אוכל לא בריא, אז זה נזקים. אבל הכל בסדר, הוא אוכל לא בריא. עד שיום אחד קורה לו משהו, הוא מגיע לרופא, או יותר חמור בית חולים, אומרים לו, תקשיב, אם אתה לא משנה את כל התפיסה, מחר, מחרתיים, חודש, חודשיים, אתה גומר. פתאום ההוא שלא הצליח להתגבר על כלום, נהיה אריה. למה? כי זה הכרח. בסדר? או דוגמה יותר קרובה לחיים שלנו, יכול להיות אחד, הוא לומד בישיבה תיכונית, או אפילו בישיבה גבוהה, לא יודע איפה, והוא לא מצליח לקום בבוקר. למה הוא לא מצליח לקום בבוקר? קשה לקום בבוקר, והגוף שלו הוא יותר חומרי, ויותר עב, והוא זקוק ליותר שעות שינה, והוא תמיד לישון מאוחר, ומיליון סיבות אפשר להגיד, בפועל אין לנו הוראות שלו קם בבוקר. ואז יום אחד הוא מתגייס, ופתאום הפלא ופלא, הוא כל יום קם בבוקר, בדיוק בזמן. למה הוא קם בבוקר בדיוק בזמן? כי מכריחים אותו. מכריחים אותו. אז לא מכריחים אותו, אף אחד לא תופס לו באוזן, ומושך אותו, אבל הסבירים מאוד יפה שאם לא יקום בבוקר זה מחיר כתובת. אז זה נקרא להכריח. אז הוא קם בבוקר. וזה דבר מדהים, כי קמים שם מאוד מאוד מוקדם, ומאוד קר שם לפעמים, כל ניסיון בשנה, ומאוד מאוד עייפים שם, ובכל זאת כולם קמים בבוקר, מפיעים אחד את השני, קופצים כמו אריות, הלוואי, היינו קמים ככה חודשים. למה? כי בעולם שלנו דברים נעים מהכרחים. תראו, בספר אורות, ספר אורות כידוע בנוי מכל היסודות שהרב הרצוי לחזות צריך להכניס לשם, אורות התחייה, ישראל תחייתו, זרעונים, מהלך ידיעות, יש שם באמצע, במהדורה ישנה, באזור עמוד צדיק ח' צדיק ט' שמה, מאמר שנקרא ההכרח. איך הוא התגלגל לשם, מה הרב יהודה להכניס אותו לשם, מאמר, איזה הרב חוזר על זה בכמה מקומות, ותראו שאתה, ההכרח. יש משהו שמכריח את האדם לפעול, זה הדרך היחידה לפעול בעולם שלנו בצורה מלאה.
ככה, הכרח. בעולם שלנו אנחנו רוצים להתקדם. כשאנחנו רוצים להתקדם, צריך משהו שידחוף אותנו קדימה. מה ידחוף אותנו קדימה? ההיעדר. אומר המהר"ל, ההיעדר קודם להוויה. מה זאת אומרת? אדם גר בבית, הבית מת ליפול, וזה בסדר, הוא שורד, יום אחד הבית מתחיל ליפול באמת, או אין ברירה, יש היעדר, מפרקים את הבית, בונים בית חדש, יפהפה, אומרת, למה עשיתי זה קודם? לא היה לי כוח, אבל עכשיו לא היה לי ברירה, אז עשיתי. האומה הישראלית לא עלתה לגלות, 2000 שנות גלות, ישבה בגולה, התחילו רמזים, התחילו סימנים, חובבי ציון, פרעות זה, כל מיני רמזים, צעקות, זעקות, הרצל, הרב קוק, כלום, לא עזר שום דבר, האומה הישראלית נשארה בגלות. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוריד עלינו איזה הכרח כזה בדמות השואה, פק, תוך כמה שנים התמלאה פה מדינת ישראל ביהודים. ההכרח הוא היוצר את התנועה על ה... מה? בטח, אבל ככה זה העולם שלנו, מה נעשה? בגלל שאנחנו עצלים, אבל העצלות הזאת היא תבואה בנו בחוק. לא. מה זאת אומרת? ודאי שאדם יכול להתקדם בדבר הזה. אבל כמה שאדם יתקדם בדבר הזה, עדיין הוא לא יכול להגיע לשלמות. בעולם הזה אין שלמות. ולכן תמיד אדם ימצא את עצמו שהכרח כזה או אחר דחף אותו למקום שלא צריך להגיע. אז אדם לא יכול לבוא בפתור לעצמו ולהגיד, לא היה הכרחים, אז לא זזתי. אתה חייב לזוז. והמעט שתצליח לזוז, והרבה שתצליח לזוז, כל מה שתצליח לזוז, אתה תגלה שכשיש הכרח, אתה תזוז יותר. בסדר? אז לכן, ההיעדר קודם להוויה, מה הכוונה ההיעדר? ההיעדר זה פירוק המדרגה הקודמת, כמה שהוא נראה נורא, דווקא הוא יצמיח את ההוויה החדשה. בסדר? גדולה עשרת הבת, אומרת הגמרא במגילה, יותר ממ"ח נביאים ושבע נביאות שנתנו עליהם לישראל. כי איך שהסירו את הטבעת, הכוונה שאחשוורוש שהסיר את טבעתו ונתנה להמן לחתום, פיק כולם חוזרים בתשובה. כמה שהנביאים צועקים, זועקים, מתחננים, לא עובד. גדולה עשרת הבת. אז ההיעדר הוא נראה לנו אסון, אבל באמת בעולם הזה ההיעדר מציל אותנו. אני מסתכל על זה בראייה עמוקה. ההיעדר הוא מציל אותנו. למה ההיעדר מציל אותנו? כי ההיעדר גורם לנו להתקדם. ההיעדר גורם לנו לנוע הלאה. אז אדם הוא הבין משהו בסוגיה בבוקר. הוא מסביר אותו לחברותא שלו, והוא מבסוט שהוא הבין יופי את הסוגיה. ואז החברותא שלו מתעורר ונדלק, ואומר לו, יש קושיה על מה שאתה אומר. פק, הרסת את הכל, החרבת לי עכשיו את כל הסדר בוקר. כי כבר הבנו, ועכשיו החזרת אותו נכון. אבל באמת לא החזרתי אותו נכון. אני העליתי אותנו קומה. כי בזכות ההיעדר הזה צריך עכשיו להביא הוויה חדשה. זאת אומרת, קומה יותר חדשה ולת הסוגיה. זה מציל אותה. בסדר? אדם לומד גמרא, חושב שהוא הבין את הגמרא, בא תוספות מקשה את הקושיה, אוי, הכל נפל. מזל שיש את תוספות, כאילו לתוספות עדיין נשארים באיזו הבנה מוטעית חלקית כזאת. עכשיו בזכות תוספות נגיע להבנה יותר מתקדמת. ככה אנחנו כל הזמן בנויים, בסדר? מפרקים את הקומה הקודמת, כדי שנוכל לייצר מדרגה הבאה. אילולא שתהיה קושיה, יהיה לאדם קשה מאוד להגיד לעצמו, בוא ננסה להבין יותר לעומק. הבנתי כבר, הכל בסדר, הבנתי. זה הדבר המעכב אותנו ולהתקדם. התחושה שאני כבר מיציתי, בסדר? כבר עשיתי את שלי. ואז דווקא ההיעדר מפרק אותנו וגורם לנו להתרומם. כך אומרים חז"ל במדרש מאוד מאוד מפורסם, נתעבה הקדוש ברוך הוא לתפילותן של האימהות, ולכן עשה אימותינו עקרות. זאת אומרת, האימהות היו בטח צדיקות, והתפילות שלהם היו מדהימות, וקמצוץ מן התפילה שלהם זה לילה ולילה, מכל התפילות שאנחנו יכולים בטח להתפלל, אבל בכל זאת, כשהם היו עקרות, אימותינו הצדיקות שרה ורחל, וחנה ורבקה וכולי, אז תפילותיהן עלו לילה ולילה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יוצר בכוונה היעדרים וחסרונות בעולם, כדי לבעוט את כל המציאות קדימה. זה כלל שהמהר"ל חוזר עליו הרבה דברים, וככה הוא רוצה להסביר לנו עכשיו את הנקודה הראשונה, ביחס להופעה הזאת של משה בתוך בית פרעה, וביחס להופעה של משיח בתוך מלכות רבית. אז בואו נקרא את זה עכשיו איפה שעצרנו בתחתית העמוד. פירוש, הצורה שתחול, הוא מתחיל ממלכות המשיח, זה נגרר אחר הדבר שבו העדר, כי מצד שהעדר דבוק במלכות אדום, מקבל לעולם מלכות מלך משיח, כאילו הם דבוקים זה בזה לגמרי. ולזה הטעם היה ידו של יעקב אוחזת בעקב של עשיו, הרמז, יעקב נאחז ונדבק
בהיעדר של עשיו, שהוא נרמז בעקב שלו שהוא הסוף של הדבר, כאשר לא היה מלכות משיח על השלמות, כן, אנחנו היינו חסרים, אז נגרר מלכות משיח אל אדום. על זה כתוב יראה עגל ושם ירבץ, כן, זה הפסוק שציטט אותו המדרש, קרא מלך המשיח כאשר נוצא אדם עם שלמות מעלתו כמו עגל שלא נשלם גידול שלו. וכן במדרש בפרשת שמיני, חזיר זה אדום. גרה לא יגר אינה גוררת מלכות אחריה, אז למה גם חזיר? היא תחזיר עטרה לבעליה, עד עוד הכתיב עלו מושיעים בארצות פרסה ותשם מנוחה. עד כאן שורת מדרשים, לפיכך יושב עמהם המשיח במדינה, כרוך וקשור בהיעדר שלהם, שההיעדר שלהם מביא לקבל מלכות אחרת, ותבין בזה דברים עליונים, כי האומה הנזכרת מצד עצמה מחזירת המלכות לבעליה, כי יש לזאת האומה ולזאת המלכות אפיסה מן המלכות, מאשר אם מלכות נפסה מצד עצמה, ולא תהיה אפיסה זאת אפיסה מוחלטת, לא דבר לגמרי, כי לא יכול להיות שלא יהיה מלכות בעולם, אין הנהגת ולא חסר מלכות, לכן גורם שתהיה אפיסה זאת מלכות שמיים, וזה גם רמזו במדרש בגמרא, אמר אליהו לרבי יהושע בן לוי, היכן יתיב? זה חסר פה כנראה קצת בפשט של הגמרא, אמר לו אליהו ז"ל יושב על פתח המדינה של רומי, אז גם זה אותו דבר, הראה לו הקשר המשיח שהוא דבק ומחובר בעצמו למלכות רביעית בסוף שלהם, ועל זה אמר הפתחה של מדינה שהוא סוף העיר שהיעדר קרוב בסוף, הבן זה היטב יתבהר בספר הנצח, ומזה הטעם חוזר עכשיו אחרי כל הסיבוב הזה לשאלה שלנו, למה גדל משה רבנו עליו שלום פלטין שמלך פרעה, כמו שהמשיח יתיב בפתחא דרומי, כאילו לא אותו היעדר שיש בנמצא לו תחול תורה אחרת ומקיימת אחר כך. המשיח גדל הפתחא דרומי, משה רבנו גדל הפתחא דבית פרעה, בסדר? ההיעדר הזה יקדם להוויה, זאת אומרת אנחנו חסרים, הולכת ונבנית מלכות אחרת, כשהמלכות הזאת תישבר, לכאורה כל העולם מזדעזע, כי העולם מבוסס עליהם, אבל דווקא ההיעדר הזה יאפשר לנו לפרוץ קדימה. כדי להבין את זה עד הסוף, אז בואו נספיר רגע את המהר"ל, מה שהוא ממשיך את סוף הפסקה, ועוד יש לך להבין, כי מלכות ישראל מתחדשה, כמו ביציאת מצרים שאז התחילה ממשלת ישראל, כי לא היה מלכות לפני כן, וכן לעתיד מלכות המשיח שתתחדש שתהיה מלכות חדשה, היא יוצאה מן המלכות הראשונה שלפני זה, כי מלכות ישראל הקדושה, יש לה מדרגה אלוהית פנימית, היא צומחת מתוך מלכות בלתי קדושה, כך ראוי למלכות שיש לה מעלה אלוהית מעלה פנימית, הכל רמזו במה שאמר הוציא אש מתוכך, כי יציאת הקדושה הנמשלת באש לדבקות האש, תצא מתוך דבר חול בסוף הכל. משל כדי להבין את זה, פרי, כאשר הוא בלתי שלם בתוך קליפה, עד שהפרי גדול ועומד לשלמותו. כאשר הפרי גדול נפסדה הקליפה מגובה גידול הפרי, שכל דבר שיש לו מדרגה פנימית, הוא יוצא מתוך דבר שהוא חיצון לו. לכן גדל משה רבנו שלום בית פרעה, לצאת המדרגה הקדושה האלוהית שהיה למשה מתוך דבר חומרי, אם לא כן לא היה נבדל מדרגה פנימית. אבן דבר זה כי הוא עמוק מאוד, וידוע למי שיודע בעניין דברים הנבדלים, היוצאים מתעלים מדברים חומריים, וכן משאיר שם מדינת אדום, הערכנו בזה מאוד כדבר גדול מאוד להבין הסיבה להם גדל משה רבנו בית פרעה ודאי כזה. אומר המהר"ל, נבין את זה בעזרת משל, פרי, כשאתה רוצה לגדל פרי בתוך העולם הזה, אם לא יהיה לו קליפה, הפרי יהרס. למה שיהרס? כי יש מזיקים בעולם הזה. יש כל מיני חרקים. החרקים הללו, הם יכולים להזיק לפרי. הפרי בתחילת גידולו הוא מאוד מאוד עדין ורך וכו'. הוא חייב קליפה. מה תפקיד הקליפה? אין לה שום תפקיד בעולם. הקליפה הזאת הולכת לפח. יצר הקדוש ברוך הוא פרי עם קליפה, חבל, היה מייצר פרי בלי קליפה, היה הרבה יותר טוב. אבל שוב, בגלל איך שהעולם שלנו בנוי, בעולם שלנו יש מזיקים, והמזיקים עלולים לפגוע בפרי, הפרי הוא מבטא את המדרגה הפנימית, זאת אומרת מדרגה שלא יכולה לעמוד מצד עצמה בתוך העולם שלנו, אז יצר לו הקדוש ברוך הוא קליפה חומרית שתגן עליו. ההסבר הזה, אם נעביר אותו רגע לנמשל, הוא מאוד מזכיר לנו את מה שאמר המהר"ל פרק ג' על כך שאנחנו גדלנו במצרים כמו עובר במעי אמו. עובר קטן, אם הוא יגדל בחוץ, לא יישאר ממנו שום דבר. הוא מאוד מאוד קטן, הוא מאוד מאוד עדין, אין לו שום יכולת לפתח את עצמו. מה עשה הקדוש ברוך הוא בחוכמתו? מגדל אותו בתוך הרחם של אמו. ברחם הוא מוגן, ברחם הוא שמור, ברחם הוא יונק, יש לו ממה לאכול, הולך ומתפתח, עד שמגיע השלב שבו הוא כבר יכול לצאת ולחיות לבדו, ואז ודאי יותר טוב שיהיה פה עוד יצור בעולם, הוולד יוצא ממי אמו, העובר יוצא ממי הבהמה, ועכשיו יש לנו שני יצורים בעולם. למה הוא גדל בפנים? כדי להגן עליו. זה אותו דבר הפרי והקליפה, זה אותו דבר בנמשל ישראל בבית פרעה, או אנחנו שיושבים במלכות אדום. אולי נתחיל דווקא במלכות אדום, שמה שאנחנו מכירים אותו טוב. מלכות אדום בונה את העולם. רק איזה צד היא בונה בעולם? צד החומרי. בזכותם יש דברים חומריים בעולם.
בזכותם העולם מתקדם, יש בו אוכל ויש בו מזון ויש בו תרופות ויש בו כבישים ויש בו מכוניות ויש בו מטוסים ויש בו את כל ההתפתחות החומרית שהעולם זקוק. אחרי שתיגמר הבנייה החומרית הזאת, אפשר יהיה לתת לכל הדבר הזה מעלה רוחנית נבדלת. כל הקליפה הזאת היא לא סתם, זה קליפה שאנחנו משתמשים בה כדי שנוכל לחיות בו. נשמה צריכה גוף. בעולם העליון אני לא יודע איך זה עובד שם, אולי שם הנשמות מסתובבות והכל בסדר, אבל בעולם התחתון, נשמה בלי גוף לא יכולה לעשות שום דבר. אם אין קמח, אין דבר. אז עשה הקדוש ברוך הוא איזה שילוב כזה בלתי נתפס, לקח נשמה, חלק אלוה ממעל, נבדלת רוחנית, והכניס אותה לתוך גוף עכור, חומרי, תחתון, בעל צרכים חומריים, בעל תאוות חומריות, וחיבר ביניהם. הדבר הזה נועד כדי שהנשמה תוכל לחיות בתוך העולם הזה, ולפעול בתוך העולם הזה, ולהתקיים בעולם הזה. אחרת היא לא תשייך לעולם הזה. פרי בלי קליפה לא תשייך לעולם הזה. לא נשאר לנו זכר, זה לא שייך, לא קיים, לא יכול לפעול. אבל כשהפרי הזה יגדל, כבר יהיה לו עצמאות מסוימת, אז הוא כבר יצר את הקליפה שלו, זה נהדר. ישראל בלי מלכות רביעית לא יוכלו לפתח את העולם למדרגתו השלמה. יהיה עולם רוחני, עולם מטאפורי, מטאפיזי, לא יודע, מופשט כזה, אבל אנחנו רוצים עולם, רוצים לבנות. יעקב אוחז בעקב עשיו, הכוונה קודם עשיו, ואז בעקבותיו, על גביו, מתוכו, תצוץ המדרגה הפנימית של יעקב תוכל להופיע. הרב הרי בדרוש הידוע, הם דרשו ככה מסביר את הטעות לכאורה של יצחק. מה חשב יצחק שהחליט לברך את עשיו ולא את יעקב? ואמר יצחק לעצמו, זה תמצית מאוד מאוד נקודתית. אמר יצחק לעצמו, יעקב הוא מדהים, הוא איש תם, הוא יושב אוהלים, הוא דבר נפלא, אבל לבנות עולם אפשר לבנות. אבל עשיו יודע ציד, איש שדה. יכול להיות שצריך להחזיר את עשיו בתשובה, יכול להיות שצריך לתאר אותו, לרומם אותו, להוסיף לו נופך, אבל לפחות יש בסיס קיומי של העולם הזה, מי שיוכל לבנות את העולם, אפשר לתת לו ברכה. אבל הקדוש ברוך הוא שתל את זה בצורה מיוחדת הזאת, שיעקב אוחז בעקב עשיו, זאת אומרת עשיו ידחוף קדימה את כל התהליכים החומריים, ואז יעקב יבוא ויופיע על גביו. כל זה המהר"ל בהקשר הזה לא רוצה לעסוק בזה, אלא רוצה לעסוק במשה רבנו. משה רבנו צריך להוביל אומה. הוא צריך להנהיג אומה שלמה. להוציא אותה ממצרים, לדאוג בה, לטפל בה, לשפוט אותה. כל העם יושב על משה מבוקר ועד ערב, עומד על משה מבוקר ועד ערב. זה הרבה טרדות, זה הרבה טיפול מעשי. משה רבנו צריך ללמוד איך עושים את הדבר הזה. איפה הוא ילמד? הוא בער בימי אמו, בבית פרעה. פרעה, זה שיטה הפוכה לחלוטין, למדנו בפרקים הראשונים של כל ההקדמה הארוכה של פרקי היסוד של ספר גבורות. אצל פרעה הכל הפוך. פרעה בונה חומר, פרעה בונה אכול ושתו כי מחר נמות. מפרעה משה ילמד תכסיסי מלכות והנהגה, איך לבנות את האומה הישראלית. המשיח יושב בפתח מלכות רביעית, משם הוא יונק, משם הוא לומד, משם הוא רואה איך בונים עולם. חוכמה בגויים תענה. משה רבנו גדל דווקא בבית פרעה. כי משם הוא יכול למצוץ את הדברים הטובים, שבעזרתם אפשר יהיה לבנות גם את עולם החומר שלכאורה משה רבנו נבדל ממנו לחלוטין. הרי משה רבנו הסברנו קודם, הוא יורד מן העולם העליון, הוא נבדל, הוא יורד מעולם אחר לגמרי, נשמתי. איפה הוא ישאב את כל החומר הבלתי נגמר הזה? מבית פרעה. אז הוא אומר הקדוש ברוך הוא, משה לא יגדל סתם אצל זה אדם. משה צריך לגדול באותה נקודה שבה יש הופעה שלמה של כל בניין החומר היצוק הזה. אז לכן ככל שהקליפה יותר עבה, ככה יותר טוב. אז עכשיו גדל אפרוח, אפרוח לא צריך קליפה, אפרוח צריך להיות אפרוח. כן, אבל כשהאפרוח עוד לא אפרוח, אז הוא צריך קליפה. הוא ישאב ממנה ויגדל שם ויצמח שם בתוכו, ואז כשהוא לא יצטרך, אז כמובן כל הקליפה תיבקע ותישבר, והאפרוח יצא. וכבר אמרנו את המשל הזה, שכתוב בספרים הפנימיים, שהקרוב לזמן הופעתו של האפרוח, אז האדם הוא מאוד מאוד מוטרד. למה? היה לו ביצה. כדי שביצה תוציא אפרוח, צריך לשמור עליה שלמה, אם תישבר מוקדם מדי, הכל יהרס. אז הוא כל הזמן שומר עליה שלמה, שומר עליה שלמה, שומר עליה שלמה. יום אחד, הוא רואה שהביצה נסדקת. הוא תופס את הראש, הוא מזדעזע. הוא אומר, כל העבודה הייתה לשווא.
אני יודע, ביצת אפרוח זה 3-4 שבועות, אבל איזה ביצת יין גדולה כזאת, זה לוקח המון זמן לדגור עליה, שומרים על הביצה הזאת הרבה זמן. אחרי ששמרתי כל כך הרבה זמן, עכשיו זה הולך להיהרס. זה ההיעדר שקודם להוויה. אילולי תיהרס הביצה, איך תופיע ההוויה החדשה? למה דווקא בקליפה שהיא אופקית למשל? אז זה קשור מאוד למה שדיברנו שם בפרקים ג' ד', שהאומה הישראלית גדלה דווקא במצרים. כל האומה הישראלית גדלה דווקא במצרים. כדי לשאוב את החומר בצורה הכי קיצונית שיכול להיות. פרעה הוא אלוף העולם בלנהל חומר. אז מצרים זה שיא החומר, אז האומה הישראלית דווקא משם שואבת את החומריות שלה, ככה זה חומר שלם, וכך משם משה שואב את ההנהגה המעשית. דווקא בגלל הפיכות. את הצורה הוא יביא משלו, זה לא ייגע בו פה. אבל את החומר הוא שם משם. אותו דבר. המלכות הרביעית היא שיא החומר, היא בונה עולם שלם, טכנולוגי, מדעי, מתפתח, מתקדם. אתה רואה את זה, אתה אומר אוי ואבוי, זה הכל אנטי תזה גמורה לאומה הישראלית. לא, דווקא זה, משם אנחנו נבקע, זה הכל הקליפה הזאת שיום אחד אנחנו נופיע, כל הקליפה תיבקע, זאת אומרת כל ההסתרים החיצוניים של השאיפות העקומות שלהם ייבקעו, ואתה תגלה שיש פה עולם שלם, מתוקן, נפלא. הקרוב לזמן הבקיעה, הכל נראה נורא והיום. בסדר? זאת אומרת, אני חושב שאולי הכל הולך להיהרס, אבל לא כן. בסדר? זה רק נדמה לנו שלקראת הבקיעה יש זעזועים גדולים בעולם, לכן שההיעדר מופיע, מה שאמר להתחיל את הפסקה הזאת, כשההיעדר מופיע, האדם הוא מרגיש רע מאוד. בסדר? עכשיו יש איזו מחלה קשה, שזה צרות גדולות, שזה בעיות, אז אדם מאוד מאוד מוטרד. כבר הזכרנו את הדבר הזה, אם לפני 3 שנים היינו יושבים פה בחדר, והיה בא מישהו ואומר, אתם יודעים, זה עניין של כמה זמן, מדינת ישראל רוצה לכבוש את כל עזה, לחסל את כל החמאס, לחסל את כל חיזבאללה, אז היינו צוחקים עליו, בסדר? עשרות בשנים, אף אחד לא העז לגעת בחיזבאללה, לחסל את נסראללה, לירות באיראן, לא יודע מה עוד זה. אבל מה גרם לכל זה פתאום לצאת? דווקא הכרח, דווקא היעדר שקדם להוויה. בסדר, נוצר איזה היעדר גדול, יש בחור ראה שאנחנו לא מתרוממים מעצמנו למדרגה שצריך לרומם אותנו, אז יצר איזה הכרח גדול בעולם, כשהכרח הזה הוא מופיע בצורה של היעדר, ההיעדר הזה נראה נורא והיום, אתה מחזיק את השולחן שלא ייפול, אתה בטוח שכל מדינה קורס עוד רגע, ואתה אומר אוי ואבוי מה הולך פה, אבל אחר כך, אחרי כמה זמן, אתה מגלה שההיעדרים הללו, עם כל הקושי הגדול שבהם, והכאב, גם הכאב הפרטי וגם הכאב הלאומי, אבל ההיעדרים הללו הם הדרך היחידה, כשאנחנו לא פועלים כמו שצריך, לדחוף להוויה, וככל שנפעל יותר, כך יהיה פחות היעדרים. אז שוב, כנראה אין שלמות במציאות, אין שלמות, תמיד צריך הכרחים ותמיד צריך היעדרים, וזה כלל נכון שדוקטור להוויה, אבל יכולתנו לצמצם את ההכרחים וההיעדרים הללו. אז לכן אומר המהר"ל, באופן שיטתי יסודי, משה רבנו חייב לגדול בתוך הקליפה הזאת של בית פרעה, וכשהקליפה הזאת תיבקע, יהיה היעדר גדול במציאות, אז ההוויה תפרוץ החוצה. זה מה שהסברנו בפרקים ג' ד', שזה לא רק מתוך לפרוע, זה עניין מהותי. כל החומר הישראלי נבנה על בסיס החומר המצרי. מצרים מדינת החומר הכי חזקה בעולם, כולם הולכים משם לשבור שבר. שם יש אוכל, שם יש מזון, שם זה מקור האספקה העולמי. והאומה הישראלית הולכת ונבנית, שהיא שואבת ממדינת מצרים, מארץ מצרים את כל הדבר הזה. כמו שאומרים חז"ל בגמרא ברכות, שהשארנו אותה כמצודה שאין בה דגן, כמצודה שאין בה דגים, לא השארנו שם כלום. כל החומר לקחנו. כדי להבין עוד קצת את מדרגת משה רבנו, אז המהר"ל ממשיך לפסוק הבא, שבת פרעה היא נותנת למשה את השם, ותקרא שמו משה, כי מן המים משיתהו. במדרש, מכאן אתה למד שכרן של גומלי חסדים. מה הכוונה? נראה לפרש, כי התורה, כל דרכי הדרכי אורך ונתיבי השלום, ולכן נקראת תורת חסד. לפיכך השם שקראה לו בתיה, שהיא גמלה חסד, הוא השם העיקרי בתורה. ואף הקדוש ברוך הוא לא קרא לו שם אחר, כשהיה מדבר עם דברי תורה של אחרי הנוער, נכון לדבר השם אל משה לאמור. למה משה? למה לא השם שאמא שלו נתנה לו, מן הסתם 3 חודשים, בטח קראה לו בשם, ואחרי זה העניקה אותו. מכאן אתה לומד על גומלי חסדים, אלא שיש לדקדק במה שאמרה כי מן המים משיתהו, ואהב לומר כי מן היאור משיתהו. למה מן המים? להורות מן המים הוציא אותו, למה כתוב יאור? אומר אני כי שם משה, הוראה על עיקר עניין משה מעלתו, אשר מוסלק ומוסר מן המים. נכון, הזכרנו את זה קצת בפרק י"ד, כי המים אין להם צורה עומדת קיימת כמו שהתבאר למעלה, זה פרק י"ד, לבן הילוד היאור תשליכוהו, שם הארכנו בזה. כאשר תדע זה, תדע לך מעלת משה רבנו עליו השלום, מעלת צורה, שהיה נבדל מן החומר, כי שכלים הנבדלים הם צורה בלבד, ומישהו קרוב למעלת השכלים קרוב אל הצורה. לכן משה רבנו צורה בלי חומר, והמים הפוך.
מים אין להם צורה, לכך נקראים תמיד לשון רבים. ולא תמצא לשון יחיד במים, שכל אחדות מכוח הצורה המאחד את הדבר, והמים הם בלי צורה גמורה, לכן המים הם בלי צורה לשון רבים. ומשה הפך צורה נבדלת, והיה מיוחד שלא נמצא נביא כמוהו, כי נכתוב כל נביא עוד בישראל כמשה. הפך המים שאין במים ייחוד צורה. מפני זה נקרא משה שהמשוי ממים. משה לא משוי מיאור, שזה גילוי טכני, אלא משוי ממים. כלומר, משה מסולק מן המים, כי במשה יש משה צורה נבדלת המשוי ונבדל מן המים, וזה תדע כי המים יש משה רבנו שלום. שאלו הם המים בלא צורה, משה רבנו צורה מקוימת. ולכן ההצטגננים אמרו שעתיד מושיען של ישראל ילכוד על ידי מים, והם צדקו, כידוע בימי מריבה, שראו על ידי הצטגננות קדושתו של משה רבנו אבשלום, שהוא צורה נבדלת תחתונים, וראוי גם כן שאין דבר מתנגד או רק המים, שהם הסיבה שנלקה לידם כמו שהתבאר. לכך לא היה בא ניתן למשה, שהוא צורה נבדלת על ידי מי מריבה. כאשר רצה השם למחות כל צורה, הביא עליהם מבול מים למחות את צורה, שכן מה שהלשון וימח הוא שבא עליהם מיחוי צורה, כמו שהתבאר אצל אבא נתחכמה לו, גם כן בפרקים הקודמים. מזה תבין דברי חז"ל, בשגם הוא בשר, זה מופיע בסוף פרשת בראשית ביחס למבול, בשגם משה, והיו ימיו 120, שלזכות משה רבנו אבשלום נתן השם אריכות זמן להם 120, שכך היו חיים משה 120. וטעם המדרש כמו שאמרנו, כי מפני שהיה משה צורה נבדלת, נתן הקדוש ברוך הוא אריכות לצורת העולם שהיו בדור המבול, שלא יהיו נמחים במים באים לבית צורה. בזכות משה רבנו שהיה צורה שלמה בתחתונים, נבדל מן המים, נתן השם אריכות לאותו דור. רוצה לומר שיש לצורת העולם מעלה גדולה מאוד, שיש צורה גוברת על המים, צורת משה. של אותה מעלה שיש בעולם לא קלים לאבד על ידי מים צורת העולם. ולכך נסכם המהר"ל, בת פרעה אמרה כי מן המים שיתו, כי המים מצד עצמם הפוך למשה, לכך רוצים לאבד משה במים, עם כל זה מן המים שיתו שנשמט בשר מן המים, עד שלא היו יכולים לא המים להיות גוברים על הצורה. וזה הייתה טעות ההצטגננים, שהיו סוברים שיהיה משה נקרא במים בלא חטא, וזה טעותם כי בלא חטא אין מים גוברים עליו, שותים עליו כלל רק על ידי חטא היה. הנה שם משה, נקרא משה, מן המים שיתו, וזהו ראה עיקר מעלתו. צורה קדושה נבדלת, שכינה דרת מפה אל פה, נבדל מן האישה הלוכה, אתה אין לו לא נס לכו, אחר שהוא שם מן המים אומרים לו מן החומר, היה משה מעלתו פשוט מן החומר, נשאר מעלת הצורה. כאשר אמרו חכמים לעניין אדם שהוא בריאה פחותה בעל חומר אמרו, תסתכל בשלושה דברים ויתאבד על העבירה, טיפה מים באת מטיפה הסרוחה, כי החומר הפחות שבאדם מן הטיפה הסרוחה שהוא מים שם בלי צורה. מעלת משה הפך זה ופשט נבדל עם חיתות טיפה הסרוחה, משו מן המים, כך שמשה שמצמיא לו ודאי מורך מהמצוות. נתחיל מהפשט של ההתחלה, כן? חז"ל דורשים, לומד שכרן של גומלי חסדים. מה הפשט? למשה רבנו בטח היה עוד שמות. כן? בכלל למדנו שהשם שלו היה טוב או טוביה, ככה הופיע בפרק הקודם, אבל היא גמלה חסד, אז לכן השם שלה הוא השם שנבחר. אבל אומר המהר"ל, זה מאוד מאוד עמוק הדבר הזה. כן? היא משתה אותו מן המים. ומכאן יוצא המהר"ל במהלך ארוך להסביר את עניינו של משה רבנו, שכבר הסברנו אותו ורק עכשיו המהר"ל חוזר ומבאר אותו עוד יותר. אולי נתחיל רגע מהסוגיה של המבול. בעולם שלנו יש מאבק בעולם שלנו, כמו שאמרנו קודם, יש גוף ונשמה, יש חומר וצורה. יש מאבק בין הכוחות שרוצים להניע את העולם לעבר המציאות הנבדלת העליונה המהותית שלו, לבין הכוחות שמנסים להנמיך את העולם ולהשבית אותו ולהעסיק אותו אך ורק בדברים תחתונים. זה המאבק הזה, שמה שאנחנו היום אומרים, מאבק התרבויות, תרבות מערבית וכולי, זה המאבק שהוזכר פה במדרש הקודם בין אדום לבין ישראל. בסדר, תפקיד של אדום זה להעסיק את העולם בדברים התחתונים שלו. ולכן העולם היום כל כך עסוק בעולם תחתון. אדם יכול כל היום להיות עסוק במציאות התחתונה. למרות שהעולם מאוד מאוד התקדם ומאוד מאוד השתפר ומאוד מאוד נוח לחיות בו, בכל זאת זה מומחיות מיוחדת איך לייצר תכבד העבודה לאנשים. אתם מכירים את המעשה בדייג שמובא בתור משל נחמד, על אותו דייג שכל בוקר היה יוצא מהבקתה, דג אחד, ב10 דקות, חוזר הביתה, והיה נח כל היום, והוא ואשתו היו אוכלים כל היום את הדג הזה. יום אחד ראה אותו אדם חכם, אמר לו, תגיד, למה אתה דג רק דג אחד? תדוג 2 דגים. אמר לו, כמה אנחנו יכולים לאכול? דג אחד מספיק לנו לאכול. אמר לו, לא, תדוג דג אחד, ותאכל, את הדג השני תמכור, ובכסף. אבל מה אני אעשה בכסף? אמר לו, בכסף?
בכסף שתאסוף כל יום מהדג הזה, אז אתה יכול לקנות חכה יותר משוכללת, ואז אתה תדוג יותר מהר. אומר לו, אוקיי, ואז מה אני אעשה? אומר לו, במקום לדוג 2 דגים, תוכל לדוג 10 דגים. ואז מה אני אעשה איתם? אומר לו, 1 תאכלו ו9 תמכור. אומר לו, מה אני צריך כל כסף? בכסף יש סירה, והסירה תשוט לאמצע הים, שם יש מלא דגים. תוכל לדוג 100 דגים. אומר לו, מה אני אעשה עם 100 דגים? אומר לו, 1 תאכל, 99 תמכור, אתה יודע כמה כסף תרוויח. אומר לו, מה אני אעשה עם הכסף? בכסף אתה תקנה כל מיני ציוד משוכלל, אומר לו, מה אני אעשה עם כל זה? אומר לו, בסוף, אתה יכול לקחת פועלים שהם ידוגו במקומך. ואז מה אני ארוויח? אומר לו, תוכל כל היום לנוח. לא, זה מה שאני עושה עכשיו, אני כל היום נח. זאת אומרת, המציאות החומרית היא בעצם תקועה במעין גלגל שחוזר בעולם ותקוע בעצמו. העולם פעם היה עולם מאוד עני. אז אדם היה עובד מאוד מאוד קשה. נגיד, הוא רצה לשתות מים, אז היה צריך איזה בריון אחד שירד עד למטה לבאר מחוץ לכפר ויסחוב את המים האלה, אם המים האלה ישתו, אם המים האלה יבשלו, אם המים האלה יחפשו, ומכיוון שאי אפשר להביא הרבה מים, ואז לסחוב את כל הכביסה לנהר וכו'. נהיה עולם מודרני. מתקדם, מתפתח, המים מגיעים עד אליך, אתה כבר לא מחבס, המכונת כביסה מחבסת, אתה כבר לא שוטף כלים, המדיח שוטף, עכשיו אמרו לי יש יצירה חדשה, משהו מופלא, יש מטבח מבשל לבד. זה כרגע נכנס בארצות הברית, ויש לי לקרוב שלך שמתעסק עם זה, משהו מיוחד, זה מטבח ענק, זה כרגע לא רלוונטי לאנשים פרטיים, הוא עושה הכל לבד. הרי מה זה לבשל בעצם? זה מתכון. אז אם זה מתכון, אז למה צריך שאני אעשה את זה? שהרובוט יעשה את זה. אז כל מה שאתה צריך לעשות זה רק לדאוג שיהיה מצרכים במטבח. אז אתה ממלא פעם ביום, מגיע הפועל, ממלא 100 קילו קמח, מחבר את זה, מחובר לברז מים, ממלא, לא יודע, ירקות, ממלא מה שצריך, והמטבח הזה לעשות הכל, הוא חותך, הוא מערבב, הוא עושה הכל לפי המתכון, מכינים שם הכל, יש היום בתי מלון, בארצות הברית רצים על הקטע הזה, איזה יופי, לא צריך עובדים, לא צריך לעשות כלום כבר בעולם, לא נשאר מה לעשות, הכל קורה לבד. ובכל זאת, האדם הוא עסוק מבוקר ועד לילה. אתה אומר, איך היו פעם? הרי רק לעבוד זה 8, 9, 10 שעות. אחר כך אדם חוזר הביתה. אז היום הכל קורה לבד, פעם הוא היה צריך לכבס, לשטוף, לתפור, זה לא משנה, כמה שהעולם משתכלל, מלכות אדום צריכה לייצר מציאות כזאת מיוחדת, שהעולם כל הזמן עסוק, אין לו מנוחה. זה התפקיד של המציאות התחתונה. לעומת זה יש מציאות עליונה. המציאות העליונה היא כל הזמן מנסה לשאוף למעלה. זה התפקיד של השבת. 6 ימים תעשה מלאכתך, גם כשאתה שקוע כל כולך במלאכה בלתי נגמרת, שבת. שבת זה שביתה ממלאכה כדי לאפשר לעולם המנוחה, לעולם הרוח, לעולם הצורה, להוציא את השאיפות שלו לפועל ולשאוף למעלה. דור המבול טבע, עוד לפני שהוא טבע במבול, הוא טבע בחומריות של עצמו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, נותן לך ערכה 120 שנה. למה 20 שנה? בשגם הוא בשר. זאת אומרת, משה רבנו יוכיח שיש בעולם הזה גם צורתיות. זאת אומרת, יש תקווה לאחריתך. אפשר לרומם את המציאות מהחומר התחתון ולהעלות אותו מעלה העליונה. משה רבנו זה תפקידו. זה שמשה רבנו עצמו הוא כזה, בסדר, אולי זה לא כזה הוכחה, כי כבר אמרנו שהוא נולד במציאות אחרת לגמרי, והוא הכל עובד לספוק, אבל משה רבנו מעלה את כל האומה הישראלית למדרגתו. כל כך מסביר הכוזרי בפסקה מ' שמה למלך. הוא אומר לו, ואיזה מדרגה יש יותר מהאדם? לא, אין מדרגה כזאת יותר מהאדם. לא, אבל אם תמצא אדם שהוא יכול לא לאכול ולא לשתות ולהיכנס באש וקרן אור פניו, זה מדרגה מיוחדת. זה מדרגה של ישראל. מי אמר זה מדרגה של ישראל? זה מדרגה של משה רבנו. כן, אבל משה רבנו הוא מרומם כל האומה הישראלית אליו. ביציאת מצרים, בהר סיני, בקריאת ים סוף, כל האומה הישראלית הייתה בזעיר אנפין משה רבנו. ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. בהר סיני כולם היו נביאים. אחר כך הם אומרים למשה, תקשיב, אנחנו לא יכולים להיות אתה. בוא אתה תקבל מאת השם ותגיד לנו. אבל בהר סיני במקור, מה שקרה זה, שלא צריך משה רבנו, כולם משה רבנו. כולם רואים את הקולות, כולם שומעים את הנבואה. משה רבנו יכול להרים את העולם. אז העולם הוא שוקע מטה, וכשנולד משה רבנו בעצם, התברר שיש אפשרות להרים למעלה. אז עוד לפני שמשה רבנו נולד, הרבה שנים קודם במבול, אומר הקדוש ברוך הוא, אבל הרי יש פוטנציאל כזה, זה יתבטא כשמשה ירד לעולם, אבל יש פוטנציאל כזה. אז אני נותן לה 120 שנה, כי מי חייב של משה רבנו לנסות ולהרים את עצמה מעלה, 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 כמו שמשה ב-120 שנה שלו ימשוך כל העולם למעלה, לכיוון השאיפה הצורתית.
במה מתבטא שמשה הוא כזה? הוא משוי מן המים. לכן נקרא שמו משה. שהוא משוי מן המים. אין בו בכלל חומר. את החומר הוא יביא מבית פרעה. זה לא חומר שלו, כמו אומה ישראלית. אין לנו חומר, אנחנו צורתיים. את החומר נביא ממצרים. את החומר הוא יביא מהארמון. הוא חייב לגדול בארמון כדי שחומר איכותי, שיהיה חומר בכלל. שיהיה חומר איכותי, זה יהיה בארמון. אבל הוא עצמו משוי מן המים. זה המדרגה המעולה, האיכותית, הנבדלת, המיוחדת הזאת של האיש הזה, שהוא לא קם כמשה עוד. אין עוד מדרגה כזאת. משה רבנו הוא נולד בצורה כזאת שהוא יכול לקחת את העולם ולהרים אותו. זה מה שהסברנו בפרק י"ד, משה רבנו יכול להעמיד את המים. הוא מגיע לים סוף, אז המים יעמדו. למה? כי החומר נכנע בפני הצורה. ושם האומה הישראלית שואפת. זה מה שראינו בפסקה הקודמת פה במהר"ל. שהמשה וככה גם המשיח, הם ינצחו את המלכות הרביעית. מה כבר ינצחו את המלכות הרביעית? ייקחו את כל הצדדים שבה ויכפיפו אותם לשאיפות הרוחניות. שבת תגבר על 6 ימי המעשה. היא מקור הברכה. ממנה יתברך כל העולם התחתון. שבת לא מתנגשת עם העולם התחתון. בכל מקום אני חושב שכתוב בתורה לשמור שבת, כתוב לפני כן לעבוד 6 ימים. 6 ימים תעשה מלאכתך, ואז יום השביעי שבת השבילך. העולם שלנו בנוי בצורה כזאת, שצריך לתת את המקום לבניין החומר. אבל כל עניינו של בניין החומר זה אך ורק כדי שתחול עליו הצורה. זאת אומרת, ההבדל בינינו לבין המצרים זה לא אם יש חומר בעולם או אין חומר בעולם, אלא מה מגמת החומר בעולם. שהמצרים שקועים בתוך המים, בתוך החומר. והם בטוחים שזה ינצח. ולכן ברור להם שמושיען של ישראל יקרה במים. כמה שהוא ינסה להתרומם, אנחנו נצליח להתגבר עליו ולהכניע אותו בעזרת המים. החומר יבלע את האומה הישראלית. ועל זה אומר להם הקדוש ברוך הוא, זה לא נכון. אתם רואים, אתם לא מבינים מה אתם רואים. זה נכון שמשה רבנו ילקה במים, אבל רק שיהיה חטא, מצד החיסרון. אבל לולא חיסרון זה לא יקרה. אתם לא תצליחו מצד עצמכם להוביל את העולם הזה. רק כשהאומה הישראלית חוטאת, היא נופלת במדרגות התחתיות שהן מתגברות עליה. כשהאומה הישראלית פועלת בשלמותה, בצורתה הנכונה, אז היא מתגברת על החומר. כמשה רבנו כן האומה הישראלית כולה. בסדר? אנחנו מנסים להתמשות מן המים, להתגבר על המים, להתגבר על החומר, ולדבוק במדרגות העליונות של המציאות. לשאוף למעלה ולא להידבק למטה. רואים באנשים הפרטיים שגם ככל שהם מתקרבים לחומר אז בעצם יכול לגלות חיים יותר טוב. גם אנחנו כאנשים פרטיים צריכים לדלק בחומר ואז אנחנו צריכים לא להידבק בחומר, אבל לבנות את החומר נכון. זאת אומרת, אם אתה עושה עכשיו כושר גופני, אז אתה תצליח ללמוד תורה יותר טוב. זה גם כתוב בספר האורות, אבל זה נראה לי גם נכון מצד הסברה פשוטה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אנחנו אנשים עצלים. לכן, למה אתה לא יוצא לרוץ בערב? לא אתה אישית, כן, לא יודע, אולי אתה כן יוצא. למה אנחנו לא יוצאים לרוץ בערב? אנחנו עצלים. כן, זו סיבה משנית. אפשר לסיבה בגלל שאנחנו עצלים. נגיד, לעשות שכיבות צמיחה בערב, זה לא לוקח כל כך הרבה זמן. נגיד, לרוץ, ללכת לפנימיה, להכניס בגדים, אז תעשה מתיחות, תעשה רק שכיבות צמיחה, זה דבר מאוד טוב לאדם. לעשות כושר קצת בחדר, 5 דקות, בוא לפטפט שם, לא דבר חשוב. לעשות קצת אימונים. בכל זאת זה לא קורה. למה זה לא קורה? או אצל מי שזה לא קורה, למה זה לא יקרה? בגלל עצלות. אבל אם הוא יצליח לתקן את העצלות הזאת בחומר, אז הוא יגלה שהוא הרבה יותר חרוץ. זה הגישה של המקומות שאומרים לכתחילה צריך לשלב תורה ועבודה. להגיד ישיבות רגבים למידה. מי שהוא יהיה חרוץ מאוד בעבודת הכפיים שלו, הוא יקום מוקדם בבוקר, הוא יעבוד בכפיים הרבה, אז זה יבנה אותו אחר כך גם צורה רוחנית שלו. ודאי שאדם שרוצה לבנות רוחנית, כמו שאמסלם אומר, הוא לא יכול חצי. הוא יכול שעה ביום לעשות כושר, ושעה 23 שעות, חוץ מצד שינה ואוכל, הוא צריך לעסוק בתורה. זה פשוט. אבל לאדם בשלבים יותר מוקדמים, או מי שלא עסוק כל כך הרבה בתורה שלו, אז הוא יותר טוב שיעסוק בחול. אבל מישהו הולך בטל, עכשיו חופש בין הזמנים, בטל מלא זמן, לא עושה שום דבר, זה לא טוב. אם הוא מטייל בארץ, זה עושה טיולים קשים, מתאמץ וכולי, עמל, אז זה בונה את כל האישיות שלו. אז כן, אז אחר כך הוא יהיה בעל רוח יותר טובה. במובן הזה, אם אין קמח אין תורה, זה לא כזה עניין טכני כזה, טוב, מה לעשות, חייבים קמח. לצאת לעבוד, לצאת להתפרנס, לצאת לפעול ולעמול בעולם החומרי,
זה לכתחילה. בסדר? לכן, לא יודע, זוג תורנים במטבח שמכינים ארוחת ערב, ככל שהם ישקיעו יותר בארוחת הערב, כך יותר. למה? כי זה מלמד על סולם ערכים טוב. בסדר? אנחנו משקיעים גם באוכל. האוכל, כמו שלמדנו במאמר העונג והשמחה, מי שהיה בלימוד, אז האדם, הוא ככל שהוא משקיע באוכל, שוב, לא מבזבז על זה זמן, אבל בכל מקרה תורן. בכל מקרה תורן, אז אם אתה תורן, אז תשקיע. תשקיע. יש שיחה מפורסמת שהתפרסמה בכתובים של דרור ויינברג, שהשם ייקום דמו, שהיה מפקד חטיבה בצה"ל, שהגיע למכינה בעצמונה, והוא בא להסביר להם מה זה אומר להיות דתי בצבא. אז הוא מסביר להם, להיות דתי בצבא זה להיות חייל יותר טוב. לא רק להיות דוס נסיעות בחוץ, זה גם חשוב. להיות דתי בצבא, להיות אדם אמוני בצבא, זה אומר שאתה החייל הכי טוב, אתה שומר הכי ברצינות, אתה נלחם הכי ברצינות, אתה מתאמן הכי ברצינות, אתה עושה את כל עולם החומר הרבה יותר ברצינות. אדם שיעשה ככה, שיפעל ככה, גם כל עולם הרוח שלו הוא אחרת לגמרי. אדם אמוני, בעל אמונה ובעל בניין אמוני בריא, אז הוא לא חייל סמרטוט, זה לא יכול להיות. הוא גם לא עובד סמרטוט, נכון? יעקב אבינו כשעבד בבית לבן, אז הוא היה העובד הכי חרוץ בעולם. הייתי ביום אכלה אני חורב וקרח בלילה, ותגדל שנתי מעיניי, כולה כסף, כולה צאן, ואצל לבן, מה אתה עובד כל כך קשה? זה מוסר אנושי מחויב, שיש קשר ישיר בין בניין החומר והרוח, ככה זה במציאות השלמה. זה נכון שהמעיין בחובת הלבבות, בשער הפרישות, תראה לא ככה, וידועים דברי הרב שזה שייך שפת הגלות, אבל במציאות השלמה, שהמהר"ל כל כתביו מדברים במציאות שלמה, וככה זה גם מרן הרב, ככה זה של אבותינו הקדושים, אז בניין החומר הוא חלק מבניין הרוח, לכן אבותינו היו כל כך עשירים וכל כך יפים, ולתורה כל כך חשוב לספר לנו את זה. מאוד חשוב לתורה לספר לך שרחל הייתה יפה. הייתה יפה. יעקב בא, ראה את רחל, רוצה להתחתן איתם, לא, היא הייתה יפה טוב, יפת מראה, נורא חשוב. מה הערך של הסיפור הזה? למה צריך לספר שאבותינו היו כל כך עשירים? זה מודגש אצל כולם. זה עניין מאוד מאוד מהותי. בצורה השלמה של הבניין של האומה, זה נכון בפרט, זה בעיקר נכון באומה, וזה נכון גם בפרט, יכול שאתה בונה את כלל כוחותיך, ככה זה יבנה. אני לא בטוח שלזה המהר"ל מכוון פה עכשיו. אבל שאלת, אבל פה המהר"ל יותר מכוון להסביר דווקא שמשה רבנו הוא משוי מכל הדבר הזה, זה בכלל לא מעניין אותו כל העסק הזה. אבל אף על פי כן צריך להוביל את האומה, אז אנחנו גדל בית פרעה. כדי שהוא יוכל להופיע את הדברים הללו גם, אני בלי שעון, מישהו יצטרך לעצור אותי. אוקיי, איזה סייעת שמיה. אחרת, הייתי אומר בעוד 10 דקות, הייתם פה באי נעימות גדולה. טוב, אז רק נסכם, לא גמרנו את הפרק עד הסוף, רק אז אולי נקרא עוד טיפה. ויגדל משה ויצא אל אחיו, דרשו ז"ל מהו ויגדל ויגדל, נכון, היגדל הראשון של תחילת הפרק ויגדל של עכשיו, הראשון לקומה והשני לגדולה. מה הגדולה? ויצא אל אחיו, פירוש ויגדל השני, לבוש גדולה. משה רבנו הוא שייך לגדלות. משום כך היה רוצה לראות בסבילות אחיו, שאילו לא היה בו נפש גדולה, לא נפל שיבוד אחיו, כי מי שבו השפלות, לא מקפיד, מה אכפת שכולם שפלים? זה מעלת הנפש. משה רבנו, כל התכונות שבו, הכל שואף לגודל, ברוח, בנפש, בגוף, הכל אצלו שייך לגודל עליון. זאת הגדולה השלמה. לכן, אני חוזר למה שהתחלתי בהתחלה, יכול להיות שמשה באמת היה 5 מטר גול. ואל נתפלא בדבר הזה, כי הכל אצלה שלם. אבל גם יכול להיות זה לא מתבטא בצורה חיצונית, אני לא יודע איך חוץ רוצה לבטא את זה. זה ודאי התבטא בקרן אור פניו, שזה הופעה של הפנימיות כלפי חוץ. יכול להיות גם מתבטא בגובה העצום שלו. ובכל מקרה משה רבנו יש בו מן השלמות המיוחדת שהופיעה ממרום, בסדר? משה רבנו זו הופעה אלוהית מיוחדת ממרום כדי לקדם את העולם מהמדרגה שבה הוא נמצא למדרגה חדשה, ומתוך המדרגה החדשה הזאת עכשיו הוא יצטרך ללכת ולרומם את כל האומה הישראלית, ולשם אנחנו שואפים קצת להתקדם בספר, אולי שהוא נעשה קצת דליגות מדי פעם, לראות איך משה רבנו עכשיו נערך ליכולת הזאת להוביל אחריו את כל האומה הישראלית, ליציאה מצרים, למעמד הר סיני, להופעת השלמות המיוחדת במדבר.